התחלת פרשת תצווה. זה עובד כבר? זה עובד? סמש? איפה? אז בתחילת הפרשה, האור החיים שואל, כי בתחילת הפרשה האור החיים שואל, למה הוא מתחיל את הפרשה ואתה תצווה את בני ישראל? זה הרי המשך לפרשת תרומה. סוף פרשת תרומה מדובר בציוויים שהשם אמר למשה רבנו, איך לעשות את החצר, וזה סוף הפרשה. אז מדוע כאן הוא חוזר בפרשה ואתה תצווה? שיגיד ותצווה את בני ישראל צו, המשך. למה אומר ואתה? הוא מסביר כמה על דרך הפשט, כאן עכשיו הוא בדרך רמז, תפוש מזיין. ובדרך רמז בערך כתוב, על דרך מאמר, הובא בספר זוהר החדש, כי ארבעה גלויות של ישראל, כל אחד מהם נגלו ממנו בזכות אחד. הגלות, שהיו לנו ארבעה גלויות, מכל גלות אנחנו יוצאים בזכות אחד מאבות האומה. גלות הראשון, נגלו בזכות אברהם אבינו עליו השלום. שנייה, נגלו בזכות יצחק. גלות השלישית בזכות יעקב. והרביעית, תלוי בזכות משה. הגלות הזו, האחרונה שאנחנו נמצאים בה, יציאה מהגלות תהיה בזכות משה רבנו. ולזה נתארך הגלות. לכן הגלות הזו היא הכי ארוכה, כבר כמעט מ-2000 שנה שאנחנו בגלות. כי כל עוד שאין עוסקים בתורה ובמצוות, אין משה חפץ לגאול עם בטלנים מן התורה. כשהגאולה הייתה על ידי אברהם אבינו, הוא הסתכל על חסד, יצחק הסתכל על הנהגה של ישראל, זה היה מספיק. הגאולה הזאת היא בזכות משה רבנו. העניין של משה רבנו זה תורה. בלי זה אין גאולה. ישראל עוסקים בתורה מיד נגלים. זה עכשיו העיקר, כי בזכותו, העניין של משה רבנו זה קו התורה, לכן אם אין תורה, עם בטלנים הוא לא רוצה לגאול. וזהו שרמז הכתוב כאן באומרו, ואתה תצווה את בני ישראל. זאת אומרת, ואתה, העניין של משה רבנו, תצווה, תגיד לבני ישראל, ולשון צוותא, תהיה איתם ביחד בעניין הזה, בכללות, על דרך כי מלאכיו יצווה. זאת אומרת, כמו שכאילו המלאכים איתנו בדרך הזו לשמור את התורה ומצוות, אז השם אומר למשה רבנו, ואתה תצווה, תקלל עם עם ישראל בעניין הזה של התורה, כי רק בזכות התורה הם יצאו. אנחנו נכללים במשה רבנו, משה רבנו זינה התורה, רק בזכות זה נגלים. לכן הגלות הזו נתהלכה כל כך הרבה, כי השם רוצה, מה שמשה רבנו רוצה, שנשב ונלמד. אז מה, אם לא כל העם יישב וילמד, אז לא... אני לא יודע אם כל העם, אבל כל אחד לפי ערכו, לפי מדרגתו, לפי... אבל כל אחד צריך להיות קשור עם מניין התורה. או על דרך אומרם ז"ל, אין צו אל המלכות, כי הוא ימלוך עלינו לעתיד. השם אומר לו, ואתה תצווה, כדי שיהיה העניין של המלכות, של הקדוש ברוך הוא עלינו, העניין של הגאולה, אז זה יהיה רק, ותנאי הוא הדבר שיעסקו ישראל בתורה. זה התנאי של היציאה מהגלות הזו. וזהו אומרו, ויקחו אליך שמן זית זך. ירמוז אל התורה שנמשלה לשמן. מה השמן מאיר לעולם? כך התורה. תורה מאירה לעולם. אז איך נצא מהגלות? על ידי העניין של לימוד התורה. שמן. ודקדק לומר זך, למה אומר שמן זית זך? שצריכים לעסוק בתורה לשמה, בלי שמרים. שמרים זה הלכלוך שנמצא בשמן, מהשמרים של השמן. זה שוקע תמיד בתחתית השמן. מה עם השמרים שהם לקנטר חד ושלום? מי שלומד תורה כדי שיוכל לקנטר, לחלוק על אחרים חד ושלום, או להתגדל, הוא לומד תורה כדי לקבל כבוד, או דברים אחרים גשמיים, וכדומה, אל הם שמריה. וזה דבר שהוא בכלל לא רצוי בתורה. התורה צריכה להיות מתור ביטול, ללמוד תורה לשמה, לשם הקדוש ברוך הוא שציווה אותנו ללמוד תורה, ואסור שתהיה בזה תערובת של האדם בעצמו, שהוא לומד כדי להתגדל, והוא משתמש כדי להשתמש בתג החלף, כאילו שהוא רוצה להשתמש בכבוד התורה, בזה בשביל הכבוד העצמי שלו, שזה עניין שסותר לתורה. תורה צריכה להיות מתוך ביטול. השמן זית זך, כשהשמן הוא זך, אז הוא דולק יפה. ככל שהאדם יותר בטל, ככה לימוד תורה שלו יותר מאיר. מוסבר בחסידות, עניין של באופנים וכל הקודש, ברעש גדול מתנסים, למה זה הרעש גדול הזה? מוסבר כי הם לא ממש כלי הביטול. ככל שהדבר יותר בטל, מה שיותר בטל לאש, אז הוא דולק בשקט.
אם לך שמן זית זך, הוא דולק בשקט, בלי שום רעש. עץ, ככל שיש בו יותר מים, בפרט אז הוא כבר לא כל כך בטל, לכן הוא משמיע יותר רעש. ככל שהביטול פחות, שהמציאות של הדבר יותר ניכרת, אז הוא עושה יותר רעש. השם רוצה תמוד תורה שיהיה בשקט, לא ברעש השם, אלא בשקט. שאדם לא לומד כדי להתגדל, כדי לומד בשביל כי השם ציווה אותנו ללמוד. כל המציאות שלו זה בתורה. בלי שום הרגשה עצמית, הוא לא מרגיש עצמו והוא לא גדל מזה, להפך. התורה פועלת בו יותר ויותר ביטול. שהוא בטל לחוכמה האלוקית. וזה כל העניין של תלמוד תורה. אם הוא מרגיש עצמו מציאות, אם הוא מציאות, זה לא תלמוד תורה. התורה לא פעלה בו כלום. יש מה שהאמרה של הרבי הקודם, הוא אומר שכשהאדם בריא לגמרי, כל רמח איבריו ושסה גידיו, אז הוא לא מרגיש שום עבר. אם חד שהוא מתחיל להרגיש משהו, הוא מתחיל להרגיש את הכליה שלו, את הכבד, סימן שמשהו חולה שם, משהו לא בסדר. תכלית הבריאות, מה זה נקרא בריא, שאתה לא מרגיש כלום. תלמוד התורה, באמת, כשאדם בטל אלוקות, לא מרגיש את עצמו. כשהוא מרגיש את המציאות שלו, סימן שיש שם איזה חולי. אז פה משה רבנו מתנה שזה יהיה שמן זית זך. זה נקרא תלמוד תורה. כי אם הוא לומד להתגדל או לקטר, הגמרא אומרת, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו. הלוואי שבכלל לא היה נולד. מי שלומד תורה כדי לקטר. כי תכלית העניין שיהיה ביטול. ואמר עוד קטית, עוד פירוש בקטית, פירוש שצריכים לעסוק בתורה ולחטט גופם וכוחם. ללמוד בכל הכוח שיש לו. להשקיע את כל המוח, כל כוחות הנפש, בלימוד התורה. לא ללמוד ככה רק לגרסה, שהוא רק קורא ועובר בלי... צריך להתייגע ולהבין המקסימום כמה שהוא יכול. תכלית ההבנה. כשהגמרא אומרת שאדם כי ימות באוהל, ממית עצמו לתורה, הוא שהוא משקיע את כל הכוחות שלו בלימוד תורה. לא ללמוד ככה רק לקרוא, רק זה, שזה ביטול תורה. אם הוא לא משקיע את כל הכוחות שלו, זה נקרא ביטול תורה. התורה רוצה שכל כוח השכל של האדם, יהיה שקוע בתורה. אוקיי, אבל מה יעשה? הוא... לא שהוא לא... התורה תפעל לאט לאט, לא, אבל יש עניין, ועכשיו לפני פורים, אז כתוב מבטלים תלמוד תורה בשביל מקרא מגילה. מה הפירוש? מגילה זה גם כחלק מהתורה. אז מה הפירוש? מבטלים תורה בשביל מגילה. הוא סבר על זה בספרים, שמי שיכול ללמוד לעיונה, בכוח העיון, והוא רק קורא, אז זה נקרא ביטול תורה. אז כן, מקרא מגילה, למעשה זה חלק מהכתובים, אבל אתה לא לומד את זה בעיון, אתה רק שומע. אז יש איזו דרגה של מה שנקרא ביטול תורה. האדם צריך ללמוד בכל כוחות הנפש שלו. זה מה שהוא אומר פה, קטית. קטית שהוא מחטט. יש כתקות במדרש, כזית הזה, כשאתה קוטט אותו, אתה מוציא שמנו. הזית שלוחצים אותו וטוחנים אותו, אז הוא נותן את השמש שלו. אתה לא, בלימוד תורה צריך להיות בכל כוחות הנפש, האדם מרסק את הגוף שלו. שהוא כולו בטל ללימוד ולומד בכל הכוחות. על דרך אומרו, זאת התורה אדם כי ימות. הוא רק כתבתי בעניין הזה, הוא העריך על זה פעם. ואומרו למאור, מה הפירוש? שם איזה יצח קטית למאור, מה זה מאור? תתפרש גם כן כפי דרכנו. כי בזמן הגלות נחשך מאור הלבנה, שנקראת המאור הקטן. כתוב שישראל מונים ללבנה. והלבנה זה נקרא המאור הקטן. יעקב הוא הקטן, ודוד הוא הקטן. עכשיו ישראל בגלות נמשלו על הלבנה שהיא פוחתת והולכת. לעתיד לבוא תהיה קיים עשי הרע בהשלמותה. הלבנה תהיה בשלמות. עכשיו בזמן הגלות, אז ישראל נמשלו על הלבנה, הלבנה פוחתת והולכת. וזה למעשה זה שורש הגלות. כשתגיע הגאולה, אז כתוב, ויהיה האור הלבנה כאור החמה, שזה יהיה כבר בשלמות. מוסבר הזה יהיו אומרים החסידים, אנחנו בסוף קידוש לבנה אומרים שמה, אמר בשביל מלא, לא זכו ישראל להגביל פני אבים שבשמיים, פעם אחת בחודש, דיים. אפילו זה לבד מספיק, אתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא מה שאתה רוצה, מגבילים את פניו. אז מה יהודי מבקש? אז הם אומרים, יהודי שעומד באירופה, היו אז עניים מרודים, הוא עומד בקור, בלי נעליים, בגדים קרועים, עני מרוד מסכן, רעב וצמא. מה הוא מבקש מהשם? יהי רצון, תמלא פגימת הלבנה. ולא יהיה בה שום מיעוט כלל. זה מה שחסר לך. אין לו מה לאכול ואין לו מה ללבוש. הבעיה היחידה שהלבנה הזו מפריע לי שהיא פגומה. אני רוצה שהיא תהיה שלמה. זה מה שחסר לך. אז מדבר באמת שזהו זה.
כי זה השורש של הכל, כל הבעיות שיש לו, חיסרון בפרנסה, בנה, חי ומזונה, כל החסרונות שיש, בגלל הגלות, והגלות, שורש הגלות זה פגימת הלבנה, שורש נשמות ישראל. אז שזה יהיה בשלמות, כבר לא צריך לבקש על רפואה ועל בריאות ועל פרנסה, הכל יהיה בשלמות. אז הוא אומר פה עכשיו, בזמן הגלות נחשך מאור הלבנה, שנקראת המאור הקטן, זה כנסת ישראל, רומז לעם ישראל, ונפרד אלוף ממנה, כאילו שהיא נפרדה מהקדוש ברוך הוא, עניין של גירושין, זמן הגלות נמשל לגירושין, ושפחה תירש גבירתה, לכן מפני חטאנו גלינו מארצנו, והשפחה שהם אומות העולם הם כביכול ירשו אותנו, כי העקום הגויים מונים לחמה שעד עכשיו נמצאים בתוקף, ולזה יצב, וזה הציווי של השם, כי יכוון בשמן זית להאיר למאור וליחדו במכון. אז השם אומר לנו עכשיו להדליק שמן זית, זאת אומרת ללמוד תורה, ישראל עושים תשובה ונגלים ולומדים תורה, הכל בשביל שיהיה העניין להאיר למאור, שאור הלבנה יהיה בשלמות, לתגן פגימת הלבנה. אז זה הפירוש שהשם אומר, תעשו את כל מה שאתם עושים כדי למאור, לתקן את שורש נשמות ישראל, שזה המאור הקטן, שנזכה לגאולה. גם יכוון על המאור הגדול. עוד פירוש שהוא אומר שזה מכוון רק על המאור הגדול, הקדוש ברוך הוא. כי כבר ידעת מאמרם ז"ל בפסוק, וישב השם ממה שלא אמר והשיב. גם מאמרם ז"ל בפסוק לא אבוא בעיר. הוא אומר עכשיו שעניין של המאור זה הקדוש ברוך הוא, שגם הוא בגלות, שכינתה בגלותה. הגמרא אומרת שישראל ירדו לבבל, שכינה עמהם, ירדו לאדום, שכינה עמהם, השכינה איתנו. אז לא כתוב והשיב השם את שבותך, אלא ושב השם את שבותך. כי גם הקדוש ברוך הוא כביכול, גם השכינה נמצאת בגלות. אז הוא אומר שאנחנו צריכים ללמוד תורה ולהתייגע לעשות כמו שעושים, כתית למאור, בשביל הקדוש ברוך הוא. כדי להחזיר כביכול את השכינה מהגלות. אז זה גם הפירוש הראשון למאור, לשורש נשמות ישראל, ללבנה, וגם הפירוש הפנימי, כתיד למאור, לקדוש ברוך הוא בעצמו, להחזיר את הקדוש ברוך הוא, שאומר לא אבוא בעיר, כי יכול שהקדוש ברוך הוא גם כן לא נכנס לירושלים, גם הוא בגלות. אז מבקשים שהשם אומר שיהיה כתיד למאור, גם להחזיר את הקדוש ברוך הוא לתו השכינתה, לאתרה, למקום שלה. ואומרו להעלות עולה תמיד, ותמיד זה אין לו שיעור. השם אומר שיהיה כתיד למאור, להעלות נר תמיד, כי כשנזכה לגאולה הבאה, אז הגאולה הזו אין אחרי הגלות. זו גאולה נצחית, גאולת עולם תהיה לנו. ולא תשוב לדאבה עוד, והיה לה השם לאור עולם. זו הגלות האחרונה. הגלות, הגאולה הזו תהיה כבר הגאולה האחרונה שאין אחרי הגלות. לא נוסיף לדאבה. אז השם אומר, כתית למאור כל זה, בסוד לעלות נר תמיד, שהאור של ישראל יהיה מיוחד עם הקדוש ברוך הוא לנצח נצחים. ואולי שכיוון עוד לומר למאור, לעלות נר תמיד, עוד פירוש הוא אומר פה, כי המאור הגדול הוא יעלה הנר תמיד. אנחנו מדליקים את זה בשבילנו המאור, והמאור הגדול, הקדוש ברוך הוא יעלה נר תמיד. על דרך אומרו, נשבע השם אם אתן את דגנך והיית רק למעלה. והיית רק למעלה, שהגאולה תגיע בעזרת השם, השם נשבע שהגאולה הזו האחרונה, שאין אחרי הגלות, ונהיה תמיד רק למעלה. זה הפירוש מה שאומר פה עכשיו, נר תמיד. אז העיקר הנקודה מה שהוא אומר פה עכשיו, אמורה מכל זה, שצריך ללמוד תורה. אבל גם יש אומרים, תוך ללא לשמע, בא כן, לשמע. כן, תכלית יגיע תמיד בתורה, המאור שבא מחזירו למוטב. גם יהודי עכשיו הוא לא בשלמות, אבל צריך להתחיל ללמוד תורה. Yeah. אז אפילו שבהתחלה הוא עושה את זה בשביל עניינים גשמיים, זה הרי מה אומר שמלמדים ילד, ילד קטן, אתה יכול לדבר עם ילד שפתאום שיתחיל ללמוד תורה לשמע. אז לילד קטן שלמדים אותו, מבטיחים לו דברים טובים, בהתחלה זה סוכריות, ואחרי זה נעליים, ואחרי זה נותנים לו כסף, אחרי זה אומרים לו שהוא יגדל רב גדול, יהיה לו כבוד, אבל תכלית הכוונה היא, בסוף הוא מגיע לדרגה, שזה נעלה מהכל, זה לעשות רצון השם, שזה מעל כל הדברים הגשמיים ומעל הכל. אז המאור שבא מחזירו למוטב, למרות שבהתחלה הוא לומד לא לשמע, אז צריך ללמוד, זה ברור שזה יותר טוב מאשר כלום, yeah. אבל במשך הזמן, אבל צריך להגיע לזה, שמה שיהיה פחות שמרים. שמן שהוא מלא שמרים בסוף הוא לא שווה כלום. אז צריך לעשות את זה, להתחיל מזה, אבל אחד שלא להסתפק בשמרים. אז בשביל זה צריך ללמוד גם פנימיות התורה. שאדם יודע מה זה באמת התורה, נותן התורה. כתוב שהרבה למדו תורה ושכחו על נותן התורה. צריך ללמוד תורה, שכחו מי נותן התורה.
אדם לומד רק בשביל להתגדל, רק בשביל זה, ובסוף הוא נשאר בלי כלום. אז ללמוד תורה באמת, אבל לזכור את השם שהוא נותן לתורה, ולהתחבר איתו על ידי לימוד התורה. אז גם שאדם לומד הלכה, וגם שיהיה הלכה על מנת לעשות, לשמור ולעשות, ללמוד וללמד, שהכל יהיה, אבל תכלית הכוונה היא שמה שפחות הוא מרגיש את עצמו, ויותר שהוא עושה את זה בביטול מוחלט. ללמוד ולשמוע, צמח צדק אמר באיזה מקום מובן. זה עבודה של יום יום, זה לא... כן, זה עבודה של עם ישראל. מובן בשם צמח צדק, הוא אמר על בית יוסף, שהוא זכה שהלכה כמותו, והמגיד שהם התגלה אליו, מגיד משרים, הוא אומר שהדרגה של בית יוסף הייתה, הוא מאוד יפלא את העניין של הביטול שהיה בו. בית יוסף מצטט, הוא מצטט את כל הראשונים, מביא תוספות, רש"י ותוספות והרמב״ם והרשב"א, פוסקים והראש, אחרי זה הוא פוסק את ההלכה. תמיד הוא מצטט אותם וזה לשונו. כתב הרשב"א וזה לשונו, הרמב"ן וזה לשונו. הוא יכל בוודאי לחדש, לעשות כמו כולנו, לעשות את זה בקיצור, להביא שני מילים מהרשב"א ולהסביר את דעתו, אבל מתוך ביטול מוחלט הוא רק העתיק מה שהוא אומר, וזה לשונו. הוא התבטל, הוא לא משמיע את עצמו בכלל, הבית יוסף. זה היה ביטול מוחלט שהיה לו. הבית יוסף, שהוא מעתיק את רש"י, מעתיק את זה, מעתיק אותו בלשונו. כל החידושים שהיום אנחנו אומרים, כל האחרונים וכל הפלפולים, הוא היה שלו בערך יותר מכולם, הבית יוסף. הוא יכול גם לעשות את זה בקיצור, לא היה לו copy-paste. הוא צריך להעתיק את כל הרשב"א ולהעתיק את הכל ולשבת, והכל הוא עשה מתוך ביטול מוחלט. יכול לעשות את זה בקיצור. אז בזכות זה הוא זכה שהלכה כמותו, נקבל כמותו לגאול. על כל פנים זה העבודה שלנו. לימוד תורה, מה שהוא אומר פה, ומתוך ביטול, ועדי נזכה לגאולה, בשלט השם משה רבינו, ואתה תצווה את בני ישראל, וזה יהיה קטית למאור, להשלים את נשמות ישראל, ולהחזיר את הקדוש ברוך הוא לעיר, לירושלים, בעזרת השם, במהרה בימינו, בקרוב ממש. אמן. תודה רבה.